הנה, כולנו אוכלים פלוף. מי שלא יודע מה זה פלוף, זה אורז. הנה מיקה, צלחת עשירית. כמו שאתם רואים, כבר יש לה מבט מזוגג בעיניים. שיהיה לך לבריאות ילדה שלי. והנה אמה, צלחת שמינית. אני חושב שאנחנו חייבים ללכת לג'ימבורי שהם יוציאו קצת אנרגיה. להוריד קצת קלוריות. למרות שכל עם ישראל שם. מיקה, פלוף טעים? ככה אצלנו בבוכרה אוכלים משפחת מוסייף. ככה זה. אני לא יודעת לעצמי, מאמי, אני לא יודעת איפה הגמר. זה כמו בסמרקנד. איפה טעיתי? מה עשיתי? קטנתי מבוכרה מוסייף. קודם לא היינו בטוחים שאמה משלנו, עכשיו אני בטוח שמיקה משלנו. אחרי האוכל הזה זה ברור של הילדות שלי. הנה יופי ילדה, תסתכלו על מיקה. היא מחפשת את האורז האחרון מקבלים. מיקה, יש לך על המרפק. יש לך פה. יאו, מיקה. מאמי. טוב, תתני לה, היא מסכנה, לא מצליחה להרים כלום לפשע. הכל בסדר. אולי תמלאו צלחת למיקה. לא. לא, עדיין, אכלו יפה. אמה, תאכלי. אמה גם כן משתדלת. לפחות עגבניות היא מלקקת את האצבע הנה. מיקה התחילה להרים מהשולחן. כמו קוסקוס, אני יודע. גם הם מבינות. לא, זה לא קערה כמו בבית, זה מזכוכית, כן, בסדר? שוב, גם הקערה של מיקה קצת... נו, סבא נהנה עם הבנות. שמעת? תוספת. מעולה, כאילו לא היה. איך את אומרת לא להרחיב לבנות? אני לא מרחיב פה כלום, הם הגיעו לי עם דופלקסיות. די, מספיק לאכול. נכון, מספיק לאכול. הן צריכות ללמוד מסבא, אוכלים די, כדי אין לשרוד, נסקוקה. ואתם לא צריכות לאכול אין כדי נסקוקה, לשרוד. זה פמידור. זהו. תן לה כמה. זה לא נגמר. זה צריך משהו שירטיב את זה מלמעלה. לאט. אני לא אקח, זה שלך הכל. לאט באמת, אני לא מוכרחה. הנה, יש לכם סרטון אוכלות סביח, וסרטון אוכלות. ככה, טעים? חצי יבשת אמרתם. לאט. יאללה, אמה, מה יש לך לסכם את המשימה הזאת? טעים. מיקה, איך היה הפלוף? טעים? עכשיו צריכים לקחת אותם למקלחת, לאמבטיה, שניהם. לסחיטה. יש לי ארטיקים.